כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ברור העולם משתבח שמו ותעלה לעד, טוב ומטיב, נותן צ'אנסים אין ספור לבני האדם. אין הקדוש ברוך הוא חפץ בהשחטת העולם חס ושלום. אנחנו נקרא את זה בנעילה של כיפור, שובו שובו מדרככם בית ישראל, ולמה תמותו? הקדוש ברוך הוא לא חפץ בהשחטת העולם. הוא לא רוצה להעניש, הוא לא רוצה... הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו כתיב. לכן, נתן לנו צ'אנסים אין ספור. יש לך ראש השנה, הוא כבר נכתב, אבל עדיין אפשר למחוק. עדיין אפשר למחוק את מה שנכתב. זאת אומרת, נכתב בראש השנה על מישהו דברים מסוימים, מי יודע מה נכתב? השם יצילנו במישור האישי ובמישור הכללי. מי יודע? על המדינות בו יאמר, הכל נאמר, אנחנו לא יודעים כלום. לא יודעים מה העתיד תומן בחובו. מה נכתב שם למעלה בשמיים? כל אחד צריך להיות ירא וחרד, מי יודע מה כתוב שם? אני יכול למחוק. בוא נעשה פעולות שנמחוק את הדברים הרעים. כולם עוברים לפניו כבני מירון בראש השנה. ביום ראש השנה יכתבון, וביום צום כיפורים יחתמון. כך כתוב, כך כתוב ב, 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 בימנון שכתב רבי אמנון ממגנצה, מה שנקרא ונתנה תוקף. ביום ראש השנה יכתבון, וביום צום כיפורים יחתמון. חתימה זה כבר זהו. הגמרא אומרת, שב בינתיים, שב בינתיים, בינתיים, בימים האלה לא מוחלין לו, לא שב בינתיים, אפילו הביא כל אלה נוויות שבעולם, שוב אין מוחלין לו. מה זה אלה נוויות? את האיילים הכי משובחים בעולם לקורבן, הוא אומר, לך, לך! אין לך זמן לתקן, לך הביתה. רבותיי, שכל אחד מאיתנו יבין מה העוצמה של הימים הללו. דרשו השם בהימצאו, כי ראו ביותו קרוב. זה המנגינה של אשכנזים, אה? מרגשת מאוד, אני מאוד אוהב לשמוע אותה, היא עושה לי צמרמורות. דרשו השם בהימצאו, דרשה הגמרא, מי זה בהימצאו? פעמים מצוי, פעמים אינו מצוי. גמרא במסכת יבמות מביאה. מה זה? דרשו השם בהימצאו. אלו עשרת ימי תשובה שהקדוש ברוך הוא מצוי לכל אדם ואדם. רבותיי, בימים הללו הגמרא אומרת שהיחיד נידון כציבור. אתם מבינים מה אני מדבר? ציבור, יש להם כוח. היחיד יש לו כוח כמו ציבור. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה כאילו ציבור מתפלל. שאף אחד לא יגיד עכשיו, טוב, אז בעשרת ימי תשובה אני מתפלל ביחיד. לא, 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 לא על זה דיברתי. אל תחפש את הדברים האלה. לא זה. הכוח שלך להיות קרוב אל השם זה דרשו השם, המלך לידך. השם בא אליך. ולא תנצל את זה. אבותיי, דרשו השם בהימצאו.